טוב, אנחנו נתחיל. שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה. ההתכנסות היומית שלנו, כמו שאנחנו אומרים, היא חיבור של מחאה ולמידה, שמנסה לעמוד על המציאות בעזה, על הקשריה היותר רחבים וגם על הדרכים להתנגד לה. היום אנחנו מארחות את דוקטור ענת גרינשטיין מהמרכז ללימודי מוגבלות באוניברסיטה העברית, וגם מארגון אישה לאישה, ארגון פמיניסטי חיפה. היא תדבר איתנו על אנשים עם מוגבלות בעזה. ענת תדבר במשך 8 דקות, ואחר כך אנחנו נשאיר זמן לדיון קצר. אני מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה, מוזמן לכתוב אותה בצ'אט, גם במהלך ההרצאה, ואני אקריא את השאלות לענת לאחר מכן. תודה רבה שהצטרפת אלינו, ענת. האנשים עם מוגבלות בעזה, כמו בכל חברה, היו בעזה אנשים עם מוגבלות עוד לפני ה-7 באוקטובר, לפי סקר של המכון לסטטיסטיקה הפלסטיני, ב-21% ממשקי הבית בעזה היו אנשים עם מוגבלות, לשם השוואה בישראל 18% מהאוכלוסייה זה אנשים עם מוגבלות. וכמו בכל חברה, המוגבלות הזאת היא לא דבר שנוצר רק בתוך הגוף של האדם, אלא המוגבלות היא מיוצרת בתוך יחסי כוח חברתיים, מדינתיים. בהקשר של עזה אפשר לדבר כבר עוד לפני ה-7 באוקטובר, על המצור שהשפיע מאוד על החיים של אנשים עם מוגבלות, איסור על הכנסת ציוד רפואי, חומרים מסוימים שמשמשים למשל לבנייה של פרוטזות, הגבלות על טיפול רפואי ושיקומי, מחסור בחשמל שנחוץ לאביזרי עזר ועוד. הנה זה עובר. וכמובן שמאז ה-7 באוקטובר יש שינוי מאוד מאוד משמעותי בחיים של אנשים עם מוגבלות. קודם כל באמת בהקשר של אפשרויות ההשפעה של ההפצצות, של המלחמה, על האפשרויות של אנשים להתפנות ממקום למקום, כן, יש פינויים חוזרים ונשנים, צריך לעבור בהיעדר של כבישים, בהיעדר של דלק, דרכים שלא נגישות, בלי מכוניות, הרבה פעמים לא נגישות לכיסאות גלגלים, מקלטים שהם צפופים והם לא נגישים, גם בהקשר של נגישות פיזית, אפשרות של פרטיות, של שירותים, אנשים שצריכים עזרה בהלבשה, החלפת חיתולים וכו', וגם נגישות בהקשר של קשיים נפשיים, קשיים קוגניטיביים, השפעה למשל של הסטרס והצפיפות על אנשים ברצף האוטיסטי שיכולים להתנהג ולהגיב בצעקות ובדברים, או אנשים עם בעיות נפשיות והמצור שלא מאפשר הכנסה של תרופות פסיכיאטריות, ונוצרים מצבים שמגרשים אנשים מתוך מקלטים בגלל ההתנהגויות שקורות בתוך ההקשר הזה של הצפיפות, ומחסור בציוד עזר, כשעוברים ממקום למקום לעתים קרובות אי אפשר לקחת את הדברים, הרבה פעמים ההפצצות הורסות כיסאות גלגלים, קביים, מכונות הנשמה, כמובן בלוני חמצן, דברים שאי אפשר להכניס חזרה, ואפילו עזרים כמו משקפיים, מכשירי שמיעה. הדבר הזה גורם לכך שהרבה פעמים אנשים עם מוגבלות נשארים בתוך אזורי הפינוי, לבדם או עם בני המשפחות שלהם. יש התמונה שאתם רואים פה של נאיפה אל-סדווה, שהייתה תושבת עזה בת 92, מרותקת למיטה עם דמנציה, נזקקת לטיפול של קלטה שהייתה איתה בבית. המשפחה גרה ליד בית החולים אל שיפה, ובמרץ 24 פרצו חיילים לתוך הבית שלהם, את כל הבניין. את כל הגברים הם עצרו, ואת כל הנשים הם גירשו באיומי רובים לדרום. הכלה של נאיפה ביקשה להישאר איתה כדי לטפל בה, החיילים לא הסכימו, אמרו שהם יפנו אותה לצלב האדום. כעבור שבוע הבנים שלה חזרו, שוחררו ממעצר, חיפשו אותה בכל בתי החולים, חיפשו אותה בבניין, חיפשו אותה בקברי האחים בשטח בית החולים. בסוף מצאו את השרידים שלה בתוך הבניין, לא יודעים איך היא מתה, אם זה היה מהפצצה, אם היא פשוט גבעה שם ברבקה, אז אנשים שנשארים מאחור.
אנשים שלא נשארים מאחור, הרבה מדווחים על חוויה של נטל, שהם אומרים למשפחה שלהם, תשאירו אותנו, אל תישארו פה, הפגיעה הרגשית וגם בעצמאות עם האובדן של אביזרי העזר, של היכולת לנוע, לדאוג לעצמם, השפעה על חרשים למשל, הרבה פעמים אם הייתה הפצצה, אם הם בתוך הריסות, חוסר יכולת לתקשר עם המחלצים, לשמוע אם קוראים להם, לקרוא לעזרה. המחסור במים ובמזון משפיע על אנשים עם מוגבלות יותר מעל אנשים אחרים. גם בגלל נקודות חלוקה לא נגישות, אז כמובן שאנשים תלויים בבני משפחה שידאגו להם אם יש ונשארו בני משפחה ויביאו להם את המזון, אבל גם בגלל שהרבה פעמים אנשים עם מוגבלות, או חלק מהאנשים עם מוגבלות, צריכים מזון מיוחד, או מקבלים ומואכלים דרך צריך ציוד סטרילי, כן, מה שנקרא פג, שיש האכלה ישירה לתוך הקיבה. פה אנחנו רואים תמונה של יאזן אל-כפרנה, ילד בן 10 עם CP, הוא אחד הראשונים שמתו בעזה מרעב, בגלל שלא היה את המזון המיוחד שצריך להאכיל אותו בבית החולים גם כשהוא הגיע, והוא לא מעכל את העדשים ומה שהיה. ההשפעה של חוסר בשירותי בריאות וטיפול, כן, הייתה פה הרצאה של רופאים לזכויות אדם שדיברו על הפגיעה השיטתית בבתי החולים, על ההרג של אנשים וצוותי רפואה שמשפיעים לא רק על הטיפול, החירום המיידי, שגם תכף נדבר עליו איך הוא משפיע על אנשים פצועים שמגיעים לבתי החולים והופך מוגבלות, אבל גם הופך כל מיני מחלות שבעבר היו יכולות להיות מחלות כרוניות, כמו סכרת, חולי כליות שאפשר לקבל טיפולי דיאליזה וכו' למוגבלות, כן? שילוב למשל של סכרת שלא מצליחה להתאזן בגלל מחסור באינסולין ודיאטה שלא מתאימה, שגורם לזה שיהיה חוסר תחושה ברגליים, עם זה שצריך לעבור על דרכים לא סלולות שגורם לפצעים, עם קושי בהיגיינה שגורם לזיהומים, מגדיל את הסיכוי שיהיו כריתות, שיהיו סיבוכים שיהפכו את המחלות למחלות כרוניות. וזה מה שדיברנו על אנשים שהיו אנשים עם מוגבלות לפני ה7 באוקטובר, כמובן שמאז ה7 באוקטובר השילוב הזה של ההפצצות האינטנסיביות, השפעות המצור והמתקפה על מערכת הבריאות, מביאים לכך שהרבה מאוד עשרות אלפי אנשים הופכים להיות אנשים עם מוגבלות. הערכה של, סליחה, זה טעות פה במצגת, זה 4,000 עד 5,000 ילדים קטועי גפיים, וההשפעות המשניות שמתמשכות גם דורות קדימה, לא רק שנים על אותם האנשים, אבל אנחנו יודעים שטראומות נפשיות זה דברים שעוברים מדור לדור, השפעות של סטרס שמשפיעות ומעכבות התפתחות גם של עוברים ברחם אימם, השפעות של רעב שמשפיעות על גנטיקה ונטייה של אנשים למחלות, גם בדור שני לאנשים שעברו רעב, גם אם הם אפילו לא היו עוברים ברחם בזמן ההוא. ולסיום אני רוצה לספר לכם על רזל בקר, ילדה בת 4, שנפצעה כאשר המשפחה שלה הסתתרה בבית חולים שיפה, הצבא הפציץ, והיא נפצעה ברגלה, בגלל המחסור באנטיביוטיקה, בציוד סטרילי, הפצע הזדהם, ונאלצו לכרות את הרגל שלה. עכשיו, בכריתות אצל ילדים, זה לא שכורתים את הרגל וזהו, בזה נגמר הסיפור, ועכשיו צריך רק להשתקם, שאין שיקום, וצריך להתאים את הפרוטזות לגדילה, שאין ציוד ואין חומרים, ואין דרכים שנגישות להליכה עם הפרוטזות וכו' וכו', אבל גם במקרים של ילדים צעירים, הרבה פעמים יש צורך בניתוחים חוזרים ונשנים בגלל הגדילה של הגוף, שכשאין מערכת שמייצרת את זה, אז הדבר הזה מייצר את המוגבלות ומעמיק אותה יותר ויותר. אז באמת לסיכום, ופה אני אעצור, הנקודה החשובה
שרציתי להביא זה אחד באמת ההשפעה הייחודית של מה שקורה על אנשים עם מוגבלות, כדי להגדיל את ההבנה שלנו של המצב של החיים בעזה, של האופן שבו מוגבלות, לא רק בעזה, בכל מקום, היא חלק ממארג החיים, וחשוב להבין את נקודת המבט הייחודית של אנשים עם מוגבלות. ויחד עם זה להבין את האופן שבו ההקשרים החברתיים שזורים זה בזה יחד עם ההקשרים הרפואיים, והאופן שבו השילוב של הפצצות, הרס תשתיות, מצור וערבה מייצר מוגבלות שמשפיעה לשנים ארוכות ואף לדורות קדימה. אז תודה רבה על ההקשבה. ענת, תודה רבה על הדברים הקשים האלה. יש לנו פה כבר שאלות. תודה ענת על ההרצאה החשובה, אומרת ליאור. האם ניתן להפעיל לחץ על ההסתדרות הרפואית בארץ, להוציא גינוי בעניין, או לארגונים של אנשים עם מוגבלויות בתוך הארץ, שיש להם איזשהו יכולת להשפיע אולי? אז ניתן להפעיל לחץ, כן, יש ניסיונות כאלה, היה לי ניסיון אחד, כבר היה לפני חצי שנה, ואני בימים האלה מנסה, שוב, הניסיון האחד שהיה לא צלח, כי לא הצלחתי לגייס ארגונים לחתום על זה, אבל להפעיל לחץ זה טוב, ואני חושבת שיכול להיות שדברים משתנים. האם זה יעזור? זאת כבר שאלה אחרת. כאילו, אני חושבת שלא רק בתוך ההקשר של מוגבלות, אנחנו רואים את אוזלת היד של החוק הבינלאומי והארגונים ההומניטריים, וזאת התלבטות, כן, כמה להמשיך לפנות אליהם. אני חושבת שהדברים, הפעולות האלה של המכתבים, הם עוזרים ברמה של לא לשתוק, של להשמיע את הקול הזה, של לייצר יותר ויותר לגיטימציה לדיבור על הדברים האלה ולהנכחה של האחריות, גם האישית וגם הקולקטיבית שלנו בתוך הארגונים שבהם אנחנו נמצאות, בין אם אלה ארגונים מקצועיים או ארגונים של זכויות אנשים עם מוגבלות כפעילים עם מוגבלות. אז אני חושבת שיש לזה חשיבות לעשות את זה. אני לא יודעת להגיד אם זה יכול לעזור מחר לאדם בעזה שאין לו דיאליזה, כאילו. יש פה כמה שאלות על עזרה בינלאומית, או זה, אני ראיתי שבמצגת שלך היה כתוב שרזל נמצאת בדוחה. כן. האם באמת יש אפשרות, או עד כמה יש אפשרות, להוציא ילדים, או בכלל אנשים עם מוגבלויות, למצרים, למדינות ערב אחרות, אפילו לישראל, לקבלת איזשהו טיפול, או... לישראל היום לא, אבל כן הוצאו אנשים למדינות, לקטר, לדוחה, גם בארצות הברית קלטו כמה, כאילו אגודות ספציפיות שימצאו ילדים וקלטו. יש הרבה מאוד, כאילו, עשרות אלפים שמחכים בתור לפינוי ההומניטרי הזה, שבזמן שהוא קרה, הוא קרה בטפטופים והיה מעט מאוד. למיטב ידיעתי, מאז בעצם שישראל הפסיקה את הפסקת האש, היא גם עצרה את הפינויים ההומניטריים האלה, אבל אני חושבת שרופאים לזכויות אדם יודעים יותר ממש, וגישה יודעים יותר ממש את המעודכן לעכשיו עכשיו. זה בטוח נעצר בתקופה שישראל הפרה את הפסקת האש, אבל יכול להיות שזה, כאילו, מידע שלי הוא נכון, נגיד, ללפני חודש.
יש כאן שאלה, האם את עדיין בקשר עם ארגוני מוגבלות בעזה, אם היית בעבר, אם בכלל נשארו ארגונים כאלה שהם מצליחים לתפקד? אז יש אנשים, אולי זו באמת הזדמנות, ככה ראיתם קודם את התמונה הראשונה במצגת של שורת הרוכבים על אופניים עם רגל קטועה, שזה, הם נקראים גאזה סאנברדס, והם קבוצה של רוכבי אופניים שרגליהם נקטעו בצעדות השיבה על עזה, שאם אתם זוכרים היה איזה תרגות מיוחד לפגיעה בברכיים והפיכת אנשים לאנשים עם מוגבלות. והם התכוננו לקראת השתתפות באולימפיאדת הנכים של פריז 24. כשהגיע ה7 באוקטובר הם הבינו שזה לא הולך לקרות, והם בעצם השתמשו במה שבלימודי מוגבלות אנחנו קוראים ידע מוגבלות, הידע הייחודי שאנשים עם מוגבלות צוברים מתוך ניסיון החיים שלהם, ועם האופניים שלהם עברו בין בתים וחילקו מזון וחבילות סיוע לאנשים כשהכבישים אי אפשר היה לעבור עליהם עם מכוניות, וגייסו כסף לעשות את הפעולות האלה דרך רשת הקשרים הבינלאומית שלהם, אבל למעשה כבר באמצע נובמבר 23 הפסיקו העדכונים באתר שלהם, זאת אומרת הם הצליחו לפעול ככה בערך חודש אחד. הייתה בחודש מרץ או אפריל השנה הפסגה הבינלאומית של ארגוני אנשים עם מוגבלות שהתרחשה בברלין, והם לא הסכימו, הם דחו את הבקשה של ארגונים של אנשים עם מוגבלות בסולידריטי עם עזה, לעשות מושב בנושא הזה של אנשים עם מוגבלות בפלסטין, פשוט לא הסכימו לקבל את המושב הזה. הם עשו אותו אחר כך באופן עצמאי בזום בלי קשר לישיבה, אני הייתי שם. קשה מאוד להיות בקשר עם אנשים עם מוגבלות בעזה היום, בגלל הקשיים הטכניים של קשר, אבל זה קיים. אנשים שדיברו שם זה אנשים מהגדה, או אנשים שהיו בעזה ונמצאים עכשיו למשל במצרים. האם יש, טוב, זה קצת ענית על זה עכשיו, אבל האם יש ארגונים בינלאומיים אחרים שמתערבים, לא יודעת, במסגרת משלחות של רופאים אולי, או אחרות? Human Rights Watch הוציאו דוח מאוד גדול עם המלצות בתוך ההקשר הזה. יוניסף עושים עבודה סביב ילדים עם מוגבלות, שבעצם כמות הילדים עם מוגבלות בעזה היא הגדולה בעולם מבחינת האחוז שלהם מהילדים בגילם, אז עושים אדבוקציה בינלאומית בנושא הזה. כן, אז יש בתוך מסגרת הסיוע ההומניטרי, אבל צריך להבין שדברים כמו שיקום, כמו דיאליזה, כמו טיפול בסכרת, זה לא כמו רופא מתנדב שמגיע ועושה עכשיו ניתוח, עושה כמה ניתוחים שהוא עושה בחודשים שהוא עושה, זה דברים שצריך להחזיק אותם בהתמדה ולאורך זמן. כן, שיש חשיבות לפעולה היומיומית בתוך הדברים האלה, וזה מצב הרבה יותר, שוב, אני לא רוצה, המצב של מערכת הבריאות הוא מורכב מאוד, אבל יש את ההתערבות ברגע אחד, ויש את ההתערבות לאורך זמן, ושוב, אני חושבת שאחד הדברים באמת שאנחנו רואים מאוד חזק, זה גם ההישגים שאנשים מצליחים להגיע אליהם, כשיש להם טכנולוגיות מסייעות, כשיש להם הנגשות, זה נהרס כי בתוך המצב הזה של המעברים ממקום למקום, ההפצצות, אנשים לא יכולים להסתמך על העזרים שאפשרו להם ביום יום יותר תפקוד. ענת, אני מצטערת, וזמננו תם. אני רוצה מאוד להודות לך שאפשרת לנו להישיר מבט גם לדברים הקשים ביותר. חשוב שנדע ונבין גם אותם, וזה עוד חתיכה שעוזרת לנו להבין
את התמונה היותר גדולה. מחר יהיו כאן סבא אבו דקה ודוקטור תום קלנר מארגון Clean Shelter, שידברו על שאלה שאנחנו שואלים הרבה, מה ניתן לעשות, והם ידברו על הפעילות שלהן. ההרצאה תהיה באנגלית. שוב ענת, תודה רבה לך, ונתראה מחר בשעה 2 בעיניים על עזה. תודה איילת, ותודה לכולם שהקשבתם.